בעניין נופשים, אבל מסוג קצת אחר. אם בעבר היה חצי האי סיני היעד התיירותי המועדף על הציבור הערבי-ישראלי, מתברר שחוסר היציבות במצרים שינה את זה. היעד החם עכשיו הוא עקבה בירדן. המחירים נמוכים לעומת אילת השכנה, המלונות מפנקים, ואפשר אפילו למצוא צ'יינטאון מקומי. כתבנו פורת נסר ביקר בעקבה. ברוכים הבאים לעקבה. גם כאן בירדן זהו שיא עונת התיירות. יהודים ישראלים קשה למצוא כאן, הסיבות ברורות, המטה ללוחמה בטרור מזהיר מפני נסיעה למקום, אבל לצד האירופאים והרוסים הרבים אפשר למצוא קהל רב של ערבים ישראלים, אלה החליפו את אזור סיני הבלתי יציב לטובת הממלכה ההאשמית. יש קבלת פנים טובה, וזה בסדר, זה אחרת מאצלנו ואחרת משרם. בתי המלון כאן בתפוסה מלאה והמחירים בהתאם. תמורת 5,000 שקלים תקבלו לשבוע ימים. מלון 5 כוכבים כולל ארוחת בוקר וערב. והייתי מצביע על עלייה של מעל 50% עד 100%, זה עדיין בתחילת העונה, עדיין בסיעונה. יש ירידה במחירים בכדי למשוך יותר ויותר לקוחות מהשוק שלנו. בתי המלון מפוארים, וכמובן אי אפשר להסתיר את הניסיון של הירדנים להעתיק גם את הדגל המצרי. מציעה מגוון רחב של מקומות בילוי, מסעדות, ברים, דיסקוטקים ובתי קפה. בכל מקום תמצאו תמונות המלך עבדאללה, אנשים תולים את התמונה ומברכים את המלך. והגלובליזציה של ענף התיירות הגיעה גם לירדן. בצ'יינטאון המקומית, השוק הסיני, תמצאו רק פועלים מהמזרח הרחוק, והמחירים ברצפה. הפועלים המקומיים עברו דווקא בהמוניהם לעבוד בישראל. שימו לב כיצד הם חוזרים מאילת הביתה בסופו של יום. וחוקי עבודת הילדים, אם הם קיימים בכלל, נותרים על הנייר בלבד. זהו הילד, מות הסם. מי השול? עקבה מתפתחת באופן מדהים, הזרמת הכסף ממדינות המפרץ עושה את שלה. כאן למשל במתחם הענק הזה תוקם עיר במימון ובבעלות השייח זייד, ובסוף ולמרות הכל יש מי שאומר שאין תחליף לעיר הדרומית. אני יותר, אם אני באילת משלם פחות מה שאני משלם עכשיו בזה, לא יודע למה ככה המחירים גבוהים. עכשיו אנחנו עם פינה חדשה, חשיפת יד.